בכלל החלק בין, מהי החלוקה בין ההשראה והמלאכה בכתיבת השיר? אני אוהבת מאוד צורות מדויקות ושיר. אני אינני בוחרת ביודעין בצורה. המנגינה, הריתמוס אצלי בפנים. רוב הדברים אני מתחילה לכתוב כשהשיר כבר מוכן. או בהליכה, או באיזה מקום שאין בידי פרון ונייר. כשאני מתחילה לרשום אותו, רק אז כמעט אני רואה את הצורה. אם זאת סדרת שירים, כמובן, השיר הראשון על פי הרוב קובע גם את ההמשך. אני אינני מזלזלת במלאכה בשירה. האדם שהוא עושה דבר צריך לעשות טוב, אם זה שיר ואם זה שולחן. אשר לחרוז ולמשקל. אני צריכה לומר, הצורות באות אליי יותר מאשר אני באה אליהן. השכלול שהוא הסטדיה השנייה והשלישית זה דבר אחר, אבל כמעט לעולם איננו נוגע דווקא לצד הפורמלי הזה של השירה. כמו כוכבים המוצאים את הדרך לכל חלון. כמו יום המציא אצל כל עין נפקחת. כאור. אצבעות שנגעו בנימת החלום האחרון והרעידו שמחה וימוג הפחד. ויהי מזמור. כה פשוט, כה פשוט ומלא, כמו אחו ירוק המחבק את השביל העבוד, וטל וטלטן וטלה. כי היו אדומים הדרכים שהלכו לשקיעה, ועדרי החולות שגלשו אל הים, כי כנפי השכפים העדימו לאור השקיעה, כי כל זה היה פה, קרוב, בעולם, כי היה רק הרום חגיגי וכחול, כי פרק אלוהים משכמו את העול, זאת זכרו והבינו הכל. אבל למה בכתה הילדה הקטנה? הילדה בסמלה לבנה, לבדה על החול. בכפלי הווילון מתחבאים הרוחות. והחדר הוא אי בים הסהר. בראים משתקפות אגדות הפוכות. הסוסון הגיבן מגמה ממלכות. מהלכים ביער אח ואחות. וזאב וצייד ביער.
ושבעה גדיים מצפים לאימם, ומלכה אצבעה במחת דוקרת. ושבעה גמדים חוגגים את חגם, עם התורן הרם, וילדה לכלוכית מאושרת. הילדה הקטנה בסמלה לבנה מפליגה אל ארץ אחרת. שרף דובדבן ומתוק ושקוף, לקלף מן הגזע לקחת, הרום בשחרית ואגן בלבלוב, סופה קטנה של תפרחת. לעלות על גבעה ולצעוק, אחים, הביטו בצחור הצמרת, אביבים שכאלה, הנה הם הולכים, הם הולכים אל ילדות אחרת.